עכשיו זה הרגע, היום זה היום, זה קורה זה עכשיו, זה מרגיש כמו חלום. הגעתי, מרגיש לי נכון שאני פה לוקחת היום ניצחון. לא אתמול, לא שלשום, לא אולי, לא מחר, תביטו עליי ותראו שאפשר. תבינו אותי אם אני קטוני, אבל מקום שני זה פשוט לא אני. מקום שני זה לא אני רוצה הכי חזק והכי גבוה. מקום שלישי הוא קצת טיפשי, אתם הולכים עליי כל כך לשמוע. מקום שני זה לא אני, אם אין מקום ראשון עדיף נלך לישון. זה מגיע מבפנים, זה מגיע מבפנים, זה מגיע מבפנים, מגיע מבפנים, זה לא תלוי בך, כל הצלחה גוררת הצלחה, ואם תרצו מספיק חזק, אם תשחקו את המשחק, לא תצטרכו להתנצל, לא תצטרכו להתאמן, שמקום שני זה לא מקום שני זה לא אני רוצה הכי חזק והכי גבוה. מקום שלישי אתם הולכים עליי כל כך לשמוע. מקום שני זה לא אני, אם אין מקום ראשון עדיף נלך לישון. עכשיו זה הרגע, היום זה היום, זה קורה זה עכשיו, זה מרגיש כמו חלום. הגעתי, מרגיש לי נכון שאני פה לוקחת היום ניצחון. לא אתמול, לא שלשום, לא אולי, לא מחר, תביטו עליי ותראו שאפשר. תבינו אותי אם אני קטוני, אבל מקום שני זה פשוט לא אני. מקום שני זה לא אני רוצה הכי חזק והכי גבוה. מקום שלישי הוא קצת טיפשי, אתם הולכים עליי כל כך לשמוע. מקום שני זה לא אני, אם אין מקום ראשון עדיף נלך לישון. זה מגיע מבפנים, זה מגיע מבפנים, זה מגיע מבפנים.